קודם כל, אני רוצה לדבר קצת על הרקע שהביא אותי לנושא הזה. כל המגע שלי עם הנושא הזה התחיל כשהייתי ברחוב פעם ומישהו תקף אותי במילים והתייחס אליי לא כמקומי. אז נזכרתי שהיה סיפור כזה שהיו כמה יהודים בספינות של פורטוגל שהגיעו לברזיל. אז הלכתי ללמוד. וכשגיליתי שלא היו רק כמה יהודים, אלא היהודים היו חלק גדול ומכובד מהאוכלוסייה הראשונה של ברזיל, אז הבנתי שיש לי כלי עצום ללחם נגד אנטישמיות בברזיל. אחרי כמה זמן אני גיליתי שהבני אנוסים קיימים. אז הבאתי את הנושא הזה לרבנים, חברים שלי, וכולם מסתכלים עליי כאילו אני מטומטם, אני חולם. ואז הבאתי את זה לבית ספר איפה שאני עבדתי. נתתי את הספר של סאו ז'ואן מדיירוס לבעלת הבית ספר, הבת של ז'וזה ספרא, אסתר. נתתי לה ואמרתי, תקראי את הספר הזה. כל הסיפור שאנחנו מספרים פה, מלמדים לתלמידים פה בבית ספר שלנו על הקמת מדינת ברזיל, זה הגרסה של האויבים, של השונאים שלנו. כי הם מסתירים את כל היהדות שהיה בסיפור הזה, מסתירים את כל היהודים ומסתירים את כל הרדיפות שהיו נגד היהודים. אז היא קראה את הספר, היא אמרה תיכנס בכיתות ותתחיל ללמד את זה לתלמידים. אז אחרי כמה שנים התחיל הנושא של פייסבוק ויוטיוב, ואז הרבה אנשים התחילו להתעניין, ואז הרבה בני אנוסים והקהילות של הבני אנוסים ראו שיש בן אדם אחד יהודי רב וחזק בתוך הקהילה שתומך בהם, והתחילו להיכנס במגע איתי, ואז הייתי כאילו בפייסבוק, באינטרנט, המרכז של הבני אנוסים התומך שלהם. ואז עשיתי נסיעה ב5 מדינות בברזיל, ומה שעשינו היה חיבור בין הקהילות, כי הקהילות לא הכירו את עצמם. ואז אמרתי להם, אנחנו צריכים אתכם. אני כאחד מהבני אנוסים, נגיד ככה, כי ככה אני מרגיש גם, אני מרגיש את הכאב של ההשפלה, של ההתנגדות. אגב, איימו עליי ואמרו שאם אני ממשיך לתמוך בתנועה של הבני אנוסים, אני יכול להפסיד את הפרנסה, את התמיכה שלי. אמרתי, לא אכפת לי. כיהודי, כאבא ל3 ילדים, כמורה של אלפי צעירים יהודים, אני מסתכל על בני אנוסים כאוצר עצום לעם שלנו. אני לא יכול להאמין, אני רואה בברזיל אוכלוסיות אחרות שלא כל כך אוהבות אותנו, גדלים. אני רואה את רוב הצעירים בברזיל מתבוללים, וזה לא רק בברזיל, זה בכל העולם. אני רואה סכנה עצומה בשביל העתיד של העם שלנו, ואני רואה הפתרון. אני רואה בבני אנוסים לא רק אוכלוסייה שיכולה לחזק אותנו, לא רק צדק רוחני והיסטורי, אני רואה בהם גם עוצמה, כוח, דוגמה, כדי להחזיר את הצעירים שלנו שהולכים. ואני אומר שהתנועה הזאת יכולה לעשות גשר בינינו לבין כל הברזילאים. אנחנו צריכים אותם. איך אתה רואה את הקהילה כקהילה? כי אני יכול לומר, אני חושב שכולנו, כל אלה שעוסקים בזה בארץ, כן. יודעים שרוב העם כאן, כשאנחנו מדברים איתם, מעוניינים, שמחים, לא מפחדים להכניס למדינה שלנו את כל האנשים האלה שרוצים להיות יהודים, בסך הכל מיד מבינים במה מדובר ושהם בעצם אחים שלנו. השאלה עכשיו לגבי הקהילות היהודיות שאתה מכיר בברזיל, האם מדובר פה במיעוט כוחני שמשפיע לכיוון השלילי? האמת שיש מיעוט, כן מיעוט, של מנהיגים ורבנים. אבל אני אומר שרוב הקהילה, לפי דעתי, כשהם שומעים את זה, זה נוגע ללב שלהם.
האנשים האלה באו כאנשים שמייצגים, רובם מייצגים קבוצות, והם צריכים תשובות. הם צריכים תשובות, הם רוצים לדעת עם מה הם יכולים לחזור הביתה, לומר, רבותיי, יש פה מדינה שרוצה, כלומר, עם ישראל רוצה, הם יודעים ממני ויודעים מאחרים שהעם רוצה, הממשלה, זאת אומרת, השלטון, אנחנו עכשיו, כשמדברים על שלטון, אנחנו מדברים על הכל חוץ מהרבנות, כן? מה העמדה שלהם? האם יש סיכוי לשינוי? האם יכולים לעשות דבר כזה, דבר אחר, להכיר בנו? כי מילה אחת שאתה לא הזכרת, זה היה התעלמות, וזה היה חסר בעצם. יש פה 100,000 עוקבים מרחוק, עוקבים לראות מה יהיה, איך, האם כדאי, האם זה צעד ענק לכל אחד מהם. I'm being conscious of my Jewish roots more than 20 years, and it's the first time I'm here in Israel. I'm very touched and very happy, and I think our movement should be recognized by other Jews, by the state of Israel, and I'm born in the northeast of Brazil. I've been tracing my roots and DNA origins, a lot of them, and I know for sure I'm a descendant of Portuguese and Spanish Anusim, not only by surnames but by my genetic marks. I'm a teacher, I'm a professor, a doctor. Jefferson Lincoln, jornalista e presidente da Associação Sefardita de Pernambuco. E a ideia de estarmos aqui é que esses valores que estão intrínsecos aos Bnei Anusim consiga dialogar com a institucionalidade, com o governo de Israel, no sentido de resolver também a questão dos nossos filhos. Alexandra Lavor Serbin, sou psicóloga e antropóloga e tenho estudado a cultura judaica já há alguns anos como acadêmica. Descobri minhas raízes judaicas. Sou a vice-presidente da Associação Sefardita, mas estou aqui acima de tudo como mãe. Eu sou mãe de 3 filhos e eu estou aqui como... Já estudei muito passado, árvore genealógica e como estudante acadêmica. Me preocupa agora o futuro, né? Lavor em Ivrit é futuro vindouro. Eu quero saber desse futuro. Eu moro em Curitiba, no Paraná. É a primeira vez que estou vindo a Israel. Sou psicólogo. Sou líder de uma comunidade de Bnei Anusim há 14 anos, em Curitiba. Sou Bnei Anusim do litoral de Santa Catarina, no sul do Brasil, oriundos das Ilhas Canárias. My name is Fabio Fonseca. I'm from Brazil. I'm 44 years old. I'm a federal agent for about 21 years at the Federal Police Department in Brazil. I'm graduated in law. I was born in the state of Rio Grande do Norte. My family went to that region probably about the 18th century. And we are here together, everybody, thinking our children. I have 2 boys, to see if it's possible they help the state of Israel as I wanted to do when I was 18 years old. My name is Silvia Moral. I'm from a little Jewish community from Sorocaba, São Paulo, and I supported the Bnei Anusim movement. Licorim Rodrigo Pinto, אני בן 36, אני גר בריו דה ג'ניירו, ברזיל, וגיליתי שאני צאצא אנוסים לפני 10, כמעט 10 שנים. כן, אני עובד בבית משפט בברזיל. כן. My name is Shmuel Gabay. I made Aliyah 2 years ago, and I'm living now in Renana. I made Aliyah, me, my wife, and my 4 kids. And I saw on the Facebook Rave Ventura, and I feel I can't stop
only this cause. I must to do something. This touches my soul, you know. I must to help and do something. I'm physiotherapist in Brazil, and now here I'm studying to make that test to practice my profession. Meu nome é Alessandro Magno, eu sou advogado, tenho 4 filhas e 2 netas. Estou presidente de uma comunidade na cidade de Campina Grande, Paraíba, que conta com em torno de 40 pessoas. Luciano Canuto Oliveira, eu sou de uma pessoa no Nordeste da Paraíba. Já fui presidente da comunidade de lá, que tem umas 10 famílias. Eu faço as circuncisões dos anos. Meu nome é Joel Jorge de Oliveira Filho. Eu sou economista com pós-graduação em finanças, mas sou funcionário aposentado do Banco do Brasil, pós-graduado em finanças. Nasci na cidade de Campina Grande, Paraíba, mas moro em João Pessoa, né? Sou casado, minha esposa está aqui me acompanhando, né? Tenho 2 filhos chamados Rebeca e Israel. E como foi pedido aí que assim falar sobre a questão da manifestação, nossa manifestação lá em defesa de Israel, eu fui gerente geral do Banco do Brasil durante muitos anos e nas minhas mesas, mesmo em agências assim importantes, eu sempre trabalhei com a bandeira de Israel no meu birô. E muitos clientes perguntavam, né, aquilo ali. Eu dizia, porque eu sou judeu e defendo Israel. E sou descendente de judeus portugueses que participaram do processo de colonização do sertão da Paraíba. E tenho muito orgulho disso. So my name is Abraham Garcia. I don't belong to the Kebutza because I'm coming from Spain, okay? My story is a bit special. I'm also an Anusim, okay? I was able to trace my genealogy back through the maternal lineage, 15 generations, and connected to the Inquisition, which allowed me, you know, to be recognized as a Jew by an Orthodox Bet Din here in Israel, which later allowed me, with a lot of difficulties, to make Aliyah. And I made Aliyah like 2 years ago, and now I have gained a lot of expertise working with the archives. So I'm helping everybody who wants to trace their genealogy backwards. Okay. Eu sou Moisés Pereira, sou da cidade de Ilhéus, no estado da Bahia, professor de História. Me graduei em História, me especializando na História da colonização do Brasil. Tenho 2 filhas, uma de 11 anos e uma de 9, vai fazer 10 em 2 meses. E nas escolas por onde eu passei, onde eu dou aula de história, eu acrescentei dentro do seu currículo a importância da participação dos judeus na colonização do Brasil, para que um mito fosse derrubado e um reconhecimento fosse levado em consideração, desde a infância desses meus alunos até a sua fase adulta. Okay, I'm Julio Faraco. I was born in Santa Catarina, Brazil. And I'm descended from Jews from Azores, from Portugal, from Italy, from Ashkenazi, also from Germany. And I have 3 kids, 2 sons, 27, another son, 25, Itzhak and Matatiahu, and Daniela is 21 years old. She's going to be married in 3 months. Baruch Hashem. And I have also in the head Yona. He's 5 months old, and we all a part of this because we are Bnei Anusim also. Sou Ranieri de Recife. Sou um dos organizadores do Por Incrível que Pareça. É uma festa de Purim que reúne Anusim do Brasil inteiro e já entrou para o calendário oficial da cidade. Tento resgatar minhas raízes desde os 13 anos, porque eu escutei em casa que eu era descendente de judeus. E nessa luta inteira, junto com o pessoal de Recife, da Associação Sefardita e de outras comunidades da localidade, além de todas as festas necessárias, a gente conseguiu propor uma lei municipal que celebra o dia 31 de março como Dia em Memória das Vítimas da Inquisição. E esse trabalho, começado em Pernambuco, ressoou pelo Brasil inteiro
E a gente tem essa lei proposta em Macabu, no Rio de Janeiro, a gente tem essa lei proposta em Natal, tem essa lei proposta em... aprovada, né? aprovada, não proposta, aprovada. E sou advogado. ברוכים הבאים, ואני שמח מאוד לפגוש אתכם פה. אני רוצה לספר לכם קצת על הוועדה שעמדתי בראשה ושעכשיו בעצם עומדת להגיש את המסקנות שלה. גמרנו את העבודה בעצם, אנחנו מגישים עכשיו את המסקנות. קודם כל הוועדה שלנו מצאה שיש הרבה מאוד אנשים בעולם, שזה פעם ראשונה בהיסטוריה, שיש הרבה מאוד אנשים בעולם שרוצים להיות יהודים. פעם המצב היה הפוך, הרבה יהודים לא רצו להיות יהודים ואף אחד לא רצה כמעט להצטרף. אתם צריכים להבין, ואנחנו צריכים להבין, שהדבר החדש הזה אומר שבעצם העם היהודי ומדינת ישראל צריכים להפעיל איזה שרירים שהם לא השתמשו בהם איזה 2000 שנה. אני שמח להגיד לכם שבמה שאני ראינו בוועדה, רוב גדול של הציבור בישראל שמציגים בפניו את הדבר הזה, הם מגיבים בהתעניינות ובאהדה, ולפני שנכנסים לפרטים הם קודם כל שמחים באמת שיש אנשים שרוצים להיות איתם ביחד, להיות יהודים, להיות ישראלים. עכשיו זה דבר שהוא לא נכון בדרגה של אנשים שמקבלים החלטות וראשי קהילות, הרבה מאוד פעמים בגלל שפשוט יש חוסר ידע. הוועדה שלנו, בעצם ההמלצות שלה הם בכיוון של אנחנו רוצים להתגבר על המחסום של חוסר ההיכרות וחוסר הידע. אנחנו רוצים ללמוד יותר על התופעה. ודבר אחרון, אנחנו ממליצים למשרד לבחור איזשהו תחום בעולם הזה. אנחנו המלצנו על באמת קהילה או קהילות של בני הנושאים, לייצר איזשהו פיילוט, כלומר איזה מודל של לראות בעצם איזושהי דרך של קשר בין משרד התפוצות וקהילה או קהילות כאלה, כדי לייצר בעצם מודל, להראות הנה, הדבר הזה עובד, זה מה שאפשר לעשות. אתם צריכים להבין שמדינת ישראל והעולם היהודי בסופו של דבר מנוהלים על ידי קבוצות שהם שומעים לקהל ולציבור. ולכן אם אתה לא קיים בזירה הציבורית, אתה לא קיים. ברגע שתהיה ארגון של בני הנושאים, שהוא יהיה בו הרבה קהילות, והוא יוכל לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים שמדינת ישראל תתחיל להתייחס אלינו, אנחנו היינו רוצים ללמוד עברית, לבוא לשגרירות, מהדברים שאתם יכולים לצאת, זה לא משנה. גם אם יגידו בהתחלה לא, זה לא משנה. אתם הופכים לשחקן בזירה. אתם צריכים להשמיע את הקול שלכם בצורה חזקה, בצורה מנומסת, בצורה מנומקת, אבל לא לשתוק. אני הייתי רוצה שאתם תגידו, אם יש דבר אחד שהממשלה יכולה לעשות, שישראל יכולה לעשות, זה הדבר הזה. We need be together. How the government can create programs for us, for our children. Open doors, of course that you need authorities to see each case, rabbis, etc., to analyze the communities, the evolution of these communities, if you can support with Sefer Torah, etc. Open doors to Sahal. We have a lot of things to give. Many people come to me and say, Fabio, how can I go to the army? I say, I don't know, because if I knew, I would be there since when I was 18. So there is a lot of things that you can construct together. We just need to start this conversation now. It's important. We cannot forget the hand of Hashem. If you are returned, that's because something must be done right now. That's what I really believe. I'm here by my children. I be here by the children of many other Bnei Nusim that I meet during all these years in Brazil. We are a family. We share the same DNA of yours, and we are part of the Jewish people. So we can help. So help us, and we help you back, and you get stronger together. קשר, שיווצר קשר בין דיפלומטים ישראלים לבין הקבוצות האלה.
שיבואו לבקר. בפורים, למשל, כמו אני הזכרתי להם שהעלייה הגדולה מרוסיה בשנות ה-70, אם אתה זוכר, את הילד, שמחת תורה במוסקבה, זה היה הסמל הגדול שלהם שם. הם מתכנסים ברסיפה בפורים. אפשר, לא משנה, אפשר לבחור, אבל אם מגיע מישהו בעל משקל מהשגרירות, זה אומר לקהילות היהודיות, יש כאן הכרה של מדינת ישראל בתופעה הזאת. שימו לב. Os membros da minha comunidade Bnei Anussim compreendem que a melhor maneira de serem judeus é em Israel, servindo a Israel com as suas profissões, que já estão preparando seus filhos para viverem em Israel, sendo profissionais, contribuindo para melhorar cada vez mais Israel. My daughter, for example, he made Shnat from the National Metzai movement 3 or 4 years ago, and it was very, very important to developing the notion, the identity, the Jewish identity that she has now. As you could see, lots of us have high degrees, and then it would be interesting if we could have scholarships stimulating exchanging of experience between us and our. And the third thing, it will be very interesting that the agencies could express its support for the communities, express officially its support, its recognitions. Some of Bnei Anussim more observant and know more the Jewish culture than some Israeli Jews. So we are Jews. We feel like Jews. So we are searching for this support. For example, I face some prejudice as a Jew in my state. I face, all of us confront anti-Semitism. And then we are Jews. For our enemies, we are Jews. So we want to be Jews for our allies too, from our main ally, that's the Israeli states. דבר ראשון, אני רוצה להבהיר שכל המערכת של גיור ושל עלייה ושל הכרה ביהדות בישראל היא לא תמיד, אולי ברוב המקרים, היא לא מערכת הגיונית. למה כוונתי? חוק השבות הוא איזה חוק שקובע מי מותר לו לבוא בישראל. זה לא רק יהודים. חוק השבות מאפשר לבן אדם שהוא לא יהודי על פי ההלכה לבוא לארץ עם סבתא שלו או סבא שלו, היה יהודי. הבן אדם הזה הוא לא יהודי על פי ההלכה, מותר לו לבוא לישראל. לא רק זה, יש אנשים שהם נשואים ליהודי, הם לא יהודים, הם נשארו נוצרים ומותר להם לעלות לישראל. לעומת זאת, מישהו שההורים שלו התנצרו לפני 50 שנה, אולי בגלל השואה, אוטומטית ישראל אומרת, מי שההורים שלך התנצרו, אתה לא יהודי, אתה לא יכול לעלות לארץ. למרות שלפי ההלכה הוא כן יהודי. עד לפני כמה שנים, ישראל לא הסכימה בשום פנים ואופן שלבוא כאן בן אדם שהוא נוצרי או ממוצא נוצרי והתגייר בישראל. אבל לפני בערך 10 שנים יש קבוצה גדולה בישראל של צאצאי יהודים באתיופיה בשם פלשמורה. הם כולם נוצרים, הם כולם התנצרו. עכשיו אנחנו לא יודעים מה הסיבות למה, חלק אולי נאנסו, חלק לא, קשה לדעת. אבל ישראל יצרה מודל שהאנשים האלה יצרו בשביל מסלול חוקי שהם באו לישראל כנוצרים והם עברו תהליך גיור של שנה. עכשיו אני לא אומר שהמודל הזה מתאים לכם או למישהו, אני רק אומר הדבר הזה המציאו אותו, והיום יש עשרות אלפי אנשים בישראל שעברו את התהליך הזה, והם בסוף אחרי שהם היו פה שנה, הם הוכרו כגיור והפכו לעולים חדשים. אני רואה פה אנשים שהם רציניים ברצון שלהם לחזור לעם היהודי, ואני חושב שאי אפשר לעצור את זה. צריך לעשות את זה בצורה מאורגנת, בצורה רגועה, וכשהמספרים ידברו, זה יקרה. תדעו לכם, פעם יהודי אתיופיה לא הוכרו כיהודים, לא רצו לשמוע מהם, ואז הגיע השלב והייתה פעולה, ויום אחד הכירו והביאו את יהודי אתיופיה לכאן והכירו את כולם. היו עוד קבוצות, יש קבוצות ברוסיה ובמקומות אחרים
יש קבוצות שנקראות סבוטניקים, שהם התגיירו לפני 150 שנה, וסבלו מאנטישמיות, ולא הכירו בהם, ועכשיו מכירים בהם. בגלל שבגדול אני חושב שהעם היהודי, הוא צריך אתכם והוא רוצה אתכם. אז זה יקרה. First, there is a need to understand the phenomena, okay? Historically also. You say this is the first time in history that you see so many people coming together, and that's not true, okay? You see the community formed in Amsterdam, it was formed out of the blue, coming from all the Anusim in the world, we never have any problem, okay? You see the Kibbutzah that was first formed in the United States, the first Sephardic community, it was also made out of Anusim, a huge amount of people, no rabbis. So this is the first time that so many people is facing one problem, that Israel has been organized as a state, okay? And as a state, this is a democracy. And we have a problem. Why do we have a problem? Because the ones that have the problem are outside of the democracy, not being allowed to vote, not being allowed to say their word. And you that are inside, also me now, because today I'm an Israeli, I can talk, but I can vote also. But the majority of the people of Israel, you know, they are not interested, they are busy with their world. So we need to change something. And the first things that we need to change, if we want to understand what is this problem, is we have to open at least one door for the people who wants to make Yur. One door that is recognized by the Rabbanut. Don't come with the rabbis outside of the Rabbanut, making a fast conversion and letting the people outside of Israel. So I want to say something, just finish, I will finish. We are not going to do this with the vote and with the democracy. We are going to do that with the help of God, okay? Which is the only one who's going to help us. So you have to understand that as Am Israel, we have made many miracles in the world, okay? And this is one more that we're going to achieve. With the democracy or without the democracy. And I feel ashamed being a Spanish citizenship and being an Israeli citizenship that Spain is recognizing a connection that goes back 500 years, like Portugal, and Israel is not doing anything, okay? This I feel ashamed, okay? Os dias que estamos aqui está acabando e a gente vai voltar para o Brasil e a sensação é que algo tem que ficar de concreto e essa concretude seria uma cadeira, ter uma cadeira que representasse a gente aqui. Eu queria propor que Ventura tivesse uma cadeira oficial no governo de Israel, para que discutisse sobre nós, constante. E a segunda proposta é que o Brasil é um país continental, é muito grande. E Ventura é também a pessoa, o Rabino Ventura é a pessoa, é a alma desse movimento. Sem ele é muito difícil fazer um trabalho concreto. Eu queria pedir que fosse possível construir algum tipo de ajuda para que o Rabino visitasse as comunidades com mais frequência e que se organizasse essa concretude. Nós não existimos para o Estado de Israel ainda. O que é importante? Que nós nos tornemos uma pessoa para o Estado de Israel, uma figura existente. Eu acho que o que a Alexandra falou é fundamental. Se nós conseguimos constituir um representante, nós passamos a existir, porque ninguém representa algo que não existe. יש לנו כאן נציג של הסוכנות היהודית, ה-Jewish Agency, אליהו שאול, שבא בעצם בעיקר כמשקיף, אבל אני חושב שהוא שמע מספיק שהוא רוצה לומר משהו בעניין הזה. Mucho gusto y quiero agradecer realmente a Shlomo Buzaglo que nos invitó a nosotros a participar acá. La verdad que es un gusto poder conocerlos y verlos, porque la Agencia Judaica es una de las instituciones más grandes en el mundo que trata el tema judío, también de la aliyá, de la inmigración, pero siempre trabajando bajo las directivas del gobierno de Israel. Por eso cuando ustedes hablaron de algunos temas como la aliyá y todo lo demás, que nosotros sí tenemos alguna incidencia, nosotros trabajamos solamente bajo las directivas del Ministerio del Interior de Israel y el gobierno de Israel, pero sí es muy importante para la agencia judía y para mí poder conocer este proceso que ustedes están pasando. Yo personalmente, que trabajo con las comunidades en Latinoamérica muchísimos años, he podido conocer este proceso que está pasando no solo en Brasil, pero muy grande en Brasil, y por eso que vine acá a escuchar, a conocer, y de alguna manera creo que juntamente con el gobierno
vamos a poder en el futuro buscar el camino para poder encontrar nuevos programas y escucharlos también en el futuro y tener algún contacto con ustedes. Usted puede influenciar talvez o traer la proposta para que se haga, por ejemplo, un taglit para jóvenes Bnei Anusim. Todo lo que escuché acá lo voy a llevar a los directivos de la agencia judía porque es un tema muy interesante y por supuesto es parte de nuestra interés e de nuestra meta. Eu tenho uma proposta a fazer. Por que não dar um visto de pelo menos 10 meses para o Bnei Anusim que vem para Israel, passar por esse processo, que seja Giur, seja um processo de vistoria, para vivenciar o judaísmo. Não tem país melhor do que esse para mostrar o que é ser judeu. Então, o governo poderia abrir a porta de uma forma dessa, 10 meses de visto, e aí a pessoa passaria aqui esses 10 meses aprendendo o que é ser judeu e aproveitava para fazer o processo de conversão. אנשים צעירים שרוצים לבוא לפה לאוניברסיטה מקבלים ויזה לשנה, לשנתיים, לשלוש. בני הנוסעים שרוצים לבוא לפה ללמוד שנה בישיבה, צריך לאפשר להם ויזה בדיוק, ויזה מהסגנון הזה, שיבואו ללמוד, יחזרו, לא יחזרו, זה הכל פתוח, אבל לאפשר להם להיות פה יותר מ3 חודשים. אלו אנשים שדואגים באמת לדור הבא, לילדים שלהם, העלו את האפשרות לשרת בצה"ל כתיירים במשך כשנה וחצי, כפי שזה נהוג באמת במגזרים אחרים, כן? ולשלב את התוכנית הזאת של שירות בצה"ל עם לימוד עברית וגם אפשרות לגיור. I'd like you to also to put to the Jewish agency that I believe that it's important that the children of Bnei Anusim make a program not separated of the other Jews, but together have a part, because it's a way to put one know each other. This is what I believe that we work out. We need programs like everybody talked, a letter, program simple to learn Hebrew, and to integrate step by step. Es un tema que tiene que ser tratado en la misma manera como ya se presentó acá con Ofir, dentro del Modaut, de cómo se dice, de la conciencia, para poder traer todos estos programas que ustedes propusieron a un marco muy general, y es lo que escuchamos acá. No quiere decir que en algún día también se pueda llevar a cabo. המשרד שלנו, חשוב שידעו, קיבל לפני שנה תקציב מאוד משמעותי לעסוק רק בדבר אחד שקשור למה שאדון אמירסון אמר, וזה לשנאה של ישראל בעולם. שנאה. יש כאלה שקוראים לזה אנטישמיות, יש כאלה שקוראים לזה BDS, אנחנו קוראים לזה דה-לגיטימציה. והמטרה שלנו בסוף זה לעזור לכל מי שרוצה, גם יהודים וגם לא יהודים וגם לא משנה מי, שאיתנו לעזור להם בפעילות למען ישראל בעולם. העניין הוא שהמשרד שלנו לא עוסק בנושאים הדתיים. המשרד שלנו רוצה לעזור לכל מי שרוצה לעזור לישראל בהסברה שלה, ולהם יש יתרון גדול כי הם דוברים בשפה פורטוגזית, בספרדית, והם חיים בקהילה גדולה של ברזיל. אני שמחתי לשמוע שהוועדה מקדמת איזושהי החלטה חיובית, ואני בכלל כמי שגם עלה מרוסיה ובקלות, אני עליתי מרוסיה ואשתי עלתה מארצות הברית, ובקלות גם אני וגם היא תוך כמה דורות יכולנו להיות בדיוק בצד הזה של השולחן, אז אני מאוד מזדהה איתם ברמה האישית. אני מבחינתי כיאיר רואה אותם כיהודים לכל דבר ועניין. הרבה מהכסף שאנחנו הולכים להוציא בתקציבים, אולי זה חשוב לוועדה גם להכיר, כן? ישראל משקיעה מיליוני שקלים היום כדי להביא אנשים בכלל לא יהודים, לא אנוסים, נוצרים לחלוטין לארץ שיראו ויחזרו וידברו. זאת אומרת, יש פה אנשים שיושבים והם לא רק שהם רוצים להיות חלק מאיתנו, ואנחנו מערימים קשיים. אני רואה את זה כמערכת, כמשהו שהוא חייב להיות מתוקן, ואני שמח שבכלל מינו ועדה, ואני חושב שלדוקטור אופיר העברי יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בנושא הזה, ואני מאחל לו בהצלחה, ואם אני יכול לעזור מה שאפשר. מה שכן חשוב לסיים ולהגיד
דיברו פה אולי לעזור פה למכון, אז אני מאוד משתדל בתוך המשרד שלי ובתוך ההצעה הכוללת שיש לנו פה לשיתוף פעולה ממכללת נתניה, גם לתת תקציב משמעותי למכון כדי לשתף איתם פעולה ובעזרת השם, חוץ מהקטע הדתי, להפוך אותם לשגרירים של ישראל. ואני מקווה שאני אצליח.